12 שנים עברו מאז הגיע עם הפוזה של תיכוניסט על הטרקטור, רק כדי לראות אותה והיא אינה יודעת, בא כאילו לבקר קצת בביתו. הוא היה אחד למחזרים בשפע, איך ישיג אותה ויכבוש את לבבה. כתב מכתב, צייר פרחים ואז נתן לה, האם יצליח או שתהיה זו אכזבה. ההמשך היה עצוב קצת, היא זוכה לו ואמרה לו בוא נהיה לי לידיד ילדו. אדם חייך שנסגרה מולו הדלת והחליט להיכנס מהחלום. היקר זה הגיע אחרי שנים של רומנטיקה, בנים ניסו כוסות בבקשה, כי בחתונה כמו היום עוד לא הייתם, בנות תזיזו הישבן בלי בושה. על הכביש מחוץ לבית שם בקדרון, עם קצת בלבול ומבוכה כמו תמיד, כי ממש מולו ניצבה ילדה שמה גבי, כל כך רוצה ולא יודע מה להגיד. אף אחד אינו יודע מה קרה לה ומה גרם לה לשנות את דעתה, אבל אנחנו אז בחבר'ה כבר ידענו שבשמיו של אדם גבי נשבתה. אדם וגבי זה הרגע, לא חיכיתם והחלתם, גם אנחנו מתרגשים כמעט כמותכם, כי זו כמוכם מעולם עדיין לא ראינו, באגדות הסיפורים או בסרטים. אדם וגבי זה הרגע, לא חיכיתם והחלתם, גם אנחנו מתרגשים כמעט כמותכם, מעולם עדיין לא ראינו, באגדות הסיפורים או בסרטים. לא ראינו מעולם, לא ראינו אף פעם, אין כזה בעולם. אדם חייך שנסגרה מולו הדלת והחליט להיכנס מהחלון, להיכנס מהחלון. בחלון כאילו שעוף החוצה, או בדלת שעוף החוצה. עוד פעם, תן לי עוד טק. עכשיו, רק! והחליט להיכנס אדם וגבי זה הרגע, לא חיכיתם והחלתם, גם אנחנו מתרגשים כמעט כמותכם, כי זו כמוכם מעולם עדיין לא ראינו, באגדות הסיפורים או בסרטים. אדם וגבי זה הרגע, לא חיכיתם והחלתם, גם אנחנו מתרגשים כמעט כמותכם.